אוקיי, אז בואו נסתכל על תרגיל 9 מדף 6 בלינארית, סעיף א', הוכיחו והפריחו לכל מטריצה ריבועית A, A הפיכה היא ורק אם A טרנספוז A הפיכה. בואו נעתיק רגע את הטענה. אז זו הטענה שאנחנו רוצים לבדוק. אני רק מזכירה שמטריצה A נקראת הפיכה, אם קיימת מטריצה D ככה ש-AD שווה ל-DA שווה ל-I. מטריצה A הפיכה אם אפשר למצוא לה הופכית, ומכפילים אותה ב-A ומקבלים I. זאת אומרת, אם נתנו לנו ש-A הפיכה, זה אומר שקיימת D, ככה ש-AD שווה ל-DA שווה ל-I, ואם נתנו לנו ש-A, A טרנספוז הפיכה, קיימת C כלשהי, כך ש-C כפול AAT שווה ל-AATC שווה ל-I. אז לפני שאני ניגשת לטענה הזאת, אני שואלת את עצמי טענה יותר פשוטה. יש לי פה את A טרנספוז, אם A הפיכה, האם A טרנספוז הפיכה? אז בואו תנסו לשאול את עצמכם את השאלה הזאת. זאת אומרת, A הפיכה זה אומר שיש לי D כך ש-DA שווה ל-AD שווה ל-I. זה A הפיכה. אני רוצה לדעת האם זה גורר, או יותר טוב אפילו, האם זה שקול לזה ש-AT הפיכה. זאת אומרת, האם יש לי מטריצה, בוא נקרא לה E נניח, האם יש לי מטריצה E ככה ש-EAT שווה ל-ATE שווה ל-I. האם מזה אני יכולה לקבל את זה? ולחילופין, האם מזה אני יכולה לקבל את זה? תעשו רגע פאוס, תנסו לחשוב על זה, ואני אמשיך עם הטענה הזאת. אז מזה, אם A הפיכה וקיימת מטריצה כזאת, אז יש לי את הצורה AD שווה ל-I, ואני גם יודעת ש-DA שווה ל-I. אם מטריצה שווה ל-I, גם הטרנספוז שלה שווה ל-I. למה זה עוזר לי? כי אם אני אפתח את הסוגריים, הטרנספוז של AD זה D טרנספוז A טרנספוז. והטרנספוז של DA זה A טרנספוז D טרנספוז. אז שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו מטריצה שאם אני מכפילה אותה ב-A טרנספוז, אני מקבל את I משני הצדדים. זה בדיוק אומר ש-A טרנספוז הפיכה, וזאת ההפוכה שלה. בסדר? אז אם A הפיכה, A טרנספוז הפיכה, ובאותו אופן אפשר להראות שאם A טרנספוז הפיכה, אז A הפיכה. אוקיי, אז אולי זה אומר שיש סיכוי שהטענה הזאת נכונה. בואו ננסה להוכיח אותה ונראה אם אנחנו מסתדרים. אז בואו נתחיל מאגף ימין. נניח שאני יודעת ש-A הפיכה, אז אני יודעת את זה. אבל אני כבר יודעת עוד משהו, נכון? אני יודעת שגם A טרנספוז הפיכה. זאת אומרת, AD שווה ל-DA שווה ל-I. ו-A טרנספוז C או אולי בואו נשתמש כבר במה שאנחנו רוצים, כן, לכתוב. זאת אומרת, אם A הפיכה אז קיימת A במינוס 1 וקיימת A טרנספוז במינוס 1. אוקיי, איך זה יכול לעזור לי פה? אני צריכה למצוא מטריצה שאם אני אכפיל אותה ב-A, A טרנספוז, אני אקבל I. אבל אני יודעת שאני יכולה להשתמש ב-A במינוס 1 וב-A טרנספוז במינוס 1. כי אני מגיעה, אני מניחה ש-A הפיכה, ואני רוצה להראות ש-A, A טרנספוז הפיכה. אז נניח, בואו נכתוב רגע את ההוכחה, כי עושה רושם שמתחילה להתהוות פה הוכחה. נניח ש-A הפיכה. זה גורר שקיימות A במינוס 1 ו-A טרנספוז במינוס 1, כמו שהראינו. ונסתכל עכשיו על A, A טרנספוז. ונכפיל אותם במה שהיינו רוצים. זאת אומרת, אם אני אכפיל עכשיו את הביטוי הזה ב-A מינוס T, ב-A T מינוס 1, אני כאילו מבטלת את A טרנספוז, אני מקבלת פה I. ואם את זה עכשיו אני אכפיל ב-A במינוס 1, אני מבטלת גם את A. אז שימו לב מה מצאנו. מצאנו פה מטריצה, בוא נקרא לה C, ככה שאם אני מכפילה אותה ב-A, A טרנספוז, אני מקבלת I. זה בדיוק כמו להגיד ש-A, A טרנספוז הפיכה. באותו אופן, אני יכולה להכפיל את A, A טרנספוז מצד שמאל ב-A במינוס 1 ואחר כך להכפיל
ב-AT במינוס 1. ושוב מצאתי מטריצה, כמובן זו אותה מטריצה, מטריצה C, ככה שאם אני מכפילה אותה ב-AA טרנספוז אני מקבלת I. זאת אומרת, התחלנו מזה ש-A הפיכה וגילינו ש-A, A טרנספוז הפיכה. תנסו עכשיו לעצור ולהוכיח את הכיוון השני. אני עכשיו אמשיך והוכיח אותו. אוקיי, אז נתון לנו ש-A A טרנספוז הפיכה ואנחנו רוצים להראות ש-A הפיכה. מה זה אומר ש-A A טרנספוז הפיכה? זה אומר שקיימת, אז A A טרנספוז הפיכה, קיימת מטריצה C, כך ש- A, A טרנספוז C שווה ל-C, A, A טרנספוז שווה ל-I. אבל מה זה אומר ש-A כפול הדבר הזה שווה ל-I? הנה, מצאנו מטריצה D, ככה ש-A כפול D שווה ל-I. אז זה גורר ש-A הפיכה.